אומר הקדוש ברוך הוא, ואם התרחקת ממני, מסיבות כלשהן, ואפילו אם היית מזיד, והיית כופר ואפיקורוס, ומגלה פנים בתורה שלא כהלכה, וכופר בעיקר, אומר אין אלוקים בכלל, אם תשוב, אקבל אותך. איפה עוד נשמע דבר כזה? תארו לכם מצב, בן אדם נתפס על רצח, מועמד למשפט, והשופט שואל אותו לפני גזר דין, שמענה, אני מוכן לוותר לך על המאסר ל-25 שנה, בתנאי, שאתה תעלה פה לפני כולם, תבכה רבע שעה, ותאמר, אנא השופט, חטאתי, עוויתי, פשעתי ורצחתי את אשתי, ואני מבטיח לא לשוב על זה שוב. אם תתוודה, תתחרט על מה שעשית, ותתחייב לעתיד לא לשוב על המעשה הזה עוד, אני מוחק לך את ה-25 שנה, ואתה יוצא מכאן זכאי. ואם הבכי ירשים אותי, אני גם אתן לך תעודה של אזרח הגון. מה אתם אומרים? אחד שניתנת לו הזדמנות כזאת, רבע שעה של בכייה, ואחרי זה הוא משוחרר. האם הוא יבכה או לא יבכה? יבכה? יבכה. אני חושב שאם לא יבכה, הוא יבכה. למה הוא לא בוכה? השחרור תלוי בזה. והוא בוכה, הוא עולה ובוכה. בוכה, בוכה, משכנע משהו. בוכה. פתאום הוא שומע צחוקים מתוך האולם של הבית משפט. מי צוחק? החברה שלו. אומרים לו, מה קרה לך? תהיה גבר, תאכל אותה עד הסוף. מה אתה עושה לנו פדיחות? מה זה? אתה חכם קודם להרוג ואחר כך אתה בוכה? הוא שומע והוא אומר, יו, איזה בושות. פתאום הוא עושה? השופט אומר לו, התחלת יפה, נשאר לך 7 דקות, תגמור. הוא אומר, לא בוכה. עוד קצת. לא בוכה. לא בוכה? 25 שנה בפנים. מה עכשיו? הוא בוכה. והחבר'ה ממשיכים לצחוק. והחבר'ה ממשיכים לצחוק. אחד שניתנה לו אפשרות כזאת, והוא לא ניצל אותה בגלל החבר'ה. חכם או טיפש? חכם או טיפש? עכשיו תחשבו על עצמכם. אדם חייב על עבירות שהוא עובר בתורה. דוגמה, הוא מחלל שבת. זה עונש חמור ביותר, סקלה. הוא לא שומר תרד משפחה, עונש חמור ביותר קראת. יש עונשים חמורים ביותר שהתורה לא מתפשרת בהם. ובן אדם צובר, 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 יש לו קרונות מלאים עבירות. אומר הקדוש ברוך הוא, שמע נא בחור, חזור בך, תעמוד רבע שעה. אתה יודע מה קשה לך? 7 דקות. תתוודא, תאמר, אנא השם חטאתי, עוויתי, פשעתי. אתה לא צריך לעשות זה בפרהסיה ולא באולם. אתה, בני ובנך. תתחרט על העבר, תקבל מהיום לעתיד לא לחזור על העבירות האלה, ואני מוחה לך על כל עוונותיך, ולא עוד, אם תעמוד בזאת, אתה נקרא אצלי בעל תשובה, שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים לא יכולים לעמוד. ואם אתה עושה תשובה מאהבה, הזדונות שעשית בזדון הופכים להיות זכויות. חזור בך. הבחור מבין,
אבל החבר'ה צוחקים. החברה, מלגלגים, מה קרה לך? מה, נגנבת? התחרפנת? אתה גם כן מלך, הסיבבו אותך, אה? אבל היית בערב של המהפנט, אה? וואי, וואי, וואי. וזהו. וכמה צחוקים כאלה, ואומר, לא, אל תראו אותי, סתם, אני הלכתי, מה אני? זה... לקחתי ציצית, שיהיה לי במגירה, מה אתה חושב? רגע, רגע. אתה חייב לו משהו? הוא יעמוד לי מנחה בשעה שחלילה יקרה אותך משהו? הוא יכול להועיל לך? סתם, סתם, תבקש ממנו על ברגע, נראה אם הוא ייתן לך. מה פירוש הוא צוחק עליך? דיברתי עם אישה שהגיעה למשרד עם בעלה. ואמרתי לה, אני לא מבין, מה את? היא כמעט בכתה, היא אמרה, תשמע, אני יצאתי עכשיו מהבית לבוא אליך. שמתי חולצה עד פה, השכנות שלי הסתכלו עליי ככה, כאילו נפלתי מהירח. מה פתאום אני הולכת עד פה? אמרתי לה, נו, ומה זה מפריע לך? אמרת, תראה, אני לא מרגישה טוב, אני גרי בבניין הזה, רואים אותי וזה, ומה? אמרתי לה, חשבי רגע על מה שאת אומרת. יש אחד, נהג מונית, את יודעת, אצלו כל הזמן נכנסים אנשים שונים ומשונים, ולכולם יש דעות. אחד נכנס, יושב, מתחיל לדבר איתו, אומר לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש לנסוע ככה ברכב בתור נהג ציבורי, מכנסיים קצרים? נו, מה את אומרת? שהוא יגיד לו, סליחה רגע, אני עומד בצד, יפתח את הבגז' ויחליף מכנסיים ארוכים? ואחרי שהוא נוסע עם מכנסיים ארוכים, נכנס אחד אחר, הוא אומר, תגיד, לא חם לך? בקיץ עם מכנסיים ארוכים? אז מה הוא יגיד, סליחה רגע, אני פותח בגז' ומחליף מכנסיים? אחד אחר נכנס אומרים, אפור? אפור? קצת עם פרחים, משהו? אז הוא אומר לו, עצור רגע, אני אלך עכשיו רגע, פה בקניון, אני אתעכב שנייה, אני אקנה לי. אחד אחר עולה אומר לו, עם איזה דאודורנט אתה משתמש? פעם השתמשתי עם זה, היום אני משתמש עם משהו אחר. זה פשוט, הוא לקח אותו אחרי מצעד הגאווה, אז הם מדברים ככה בדרך. נו, אז מה יהיה סופו של הנהג הזה? אוי ואבוי אם כל אחד יתחיל להתייחס לכל מה שאומרים לו. אמרתי לה, אני אסביר לך. בתימן, זוג התחתנו, ואחרי שהתחתנו, אז החליטו לחזור לכפר שלהם. החתן רכב על החמור, והכלה הלכה אחריו, כי זה לא צנוע שכלה תשב על חמור, תרכב על חמור. עברו אנשים בדרך וראו את החתן וראו את הכלה, אז אמרו, מסכנה, כלה, אתה נותן לה ללכת ברגל? אז אומר, באמת, צודקים. ירד מהחמור, אמר לה, בקשה, תעלי אתה לחמור, אני אלך אחרי החמור, אין בעיה. הלכו בדרך, פגשו אותם אנשים, אמרו, תראה איזה חתן, כבר ביום הראשון נותן לה לרכב על החמור, מה יהיה מחר? אמר, צודקים, תרדי, תרדי, תרדי. הלכו שניהם ליד החמור, עברו אנשים, אמרו, תראה אלה חתן וכלה, יש להם חמור הולכים ברגל. אמרו, צודקים, עלו שניהם על החמור, אמרו אנשים, מסכן, חמור קטן, שניים עליו. אמרו, באמת צודקים, ירדו לקחת החמור עליהם. הלכו בדרך, ראו אותם אנשים, אמרו, תראה, שלושה חמורים. מה שלא תעשה, יוציא אותך חמור. אז לפחות תחליט מה נכון. אם זה נכון, תעשה מה שנכון. מה אתה שומר כל אחד מה שאומר? אוי ואבוי, מתי נתחיל, מתי נגמור?